היי לכולן, איזה כיף שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. למי שפה במקרה בפעם הראשונה, אני לרה, בלוגרית, אופנה וביוטי, והיום אני יושבת לצלם לכם סרטון. מה זה מבוקש? אני הולכת לדבר על סגנון לבוש מינימליסטי. זה סגנון לבוש שאני לאחרונה ככה החלטתי לאמת. אני מרגישה שמצאתי בדיוק את הסגנון בגדים שאני אוהבת, את איך שאני רוצה שהארון שלי ייראה, ואני הולכת לספר לכם על זה קצת פה. חשוב לי לציין שסגנון לבוש מינימליסטי זה לא כמו אורח חיים מינימליסטי, ויש כאלה שככה מתבלבלים בזה. אורח חיים מינימליסטי זה באמת ככה כשקונים רק מה שצריך, ממש בודקים, מחירים, עניינים, אבל סגנון לבוש מינימליסטי זה לא זה. הכוונה היא כשיש לך פלטה מאוד ברורה של צבעים בארון, שכמעט כל הבגדים משתלבים יפה אחד עם השני. יכול להיות לך ארון מפוצץ בבגדים, אבל הוא עדיין יהיה סגנון מינימליסטי, כמו שיש סגנון בושיק או כל סגנון אחר. אז מבחינת צבעים, כמו שאמרתי, זה צבעי בסיס, שזה שחור, לבן, בז' ואפור. כמובן לבז' ולאפור יש כל מיני גוונים, וזה היופי בעצם, שאפשר לשלב כאילו את אותו הצבע בגוונים שונים, בטקסטורות שונות, ויוצאים הלוקים הכי יפים בעולם. אני אדבר בו קצת על פריטים שבעיניי הם חובה בארון. כמו שאמרתי, אני ממש עכשיו בתהליך הזה, אז גם אצלי יש פריטים שהם יותר בווישליסט שלי ועדיין לא קניתי, אבל אני מתכוונת לעשות את זה בתקופה הקרובה. כמובן שכן יכולים להיות לכם דברים בארון שהם קצת יותר טרנדים, פיסים יותר מיוחדים, אבל הייתי אומרת ש-90% צריך להיות באמת הבסיס הטוב, ו-10% דברים שהם ככה יותר מיוחדים, יותר טרנדים. עוד משהו שמאוד חשוב בסגנון מינימליסטי, שהבגדים כן יהיו איכותיים, שהם ישבו עלייך הכי מדויק שיש. איכותיים זה לא בהכרח יקרים. אני אראה לכם פה הרבה דוגמאות לפריטים שלי שנראים מאוד טוב והם מאוד איכותיים, אבל עם זאת הם לא עלו כל כך הרבה, וצריך לדעת לעשות את השילוב הזה. אבל גם אם את מחליטה כן להשקיע כסף, אני חושבת שזה מצוין, כי הארון הזה הולך לשמש אותך שנים קדימה. זה לא משהו שעוד חודשיים יחלוף וכבר לא יהיה רלוונטי. ויאללה, בואו נתחיל. הפריט הראשון, ככה אין בלוגרית שלא דיברה עליו, אין סטייליסטית שלא תסכים איתי, ואפילו לבשתי את זה פה היום, וזה חולצה מכופתרת לבנה. לא משנה כמה נדבר על החולצה מכופתרת הלבנה, צריך להגיד את זה, זה משהו שהוא חובה בארון. מכופתרת שתשב עלייך טוב, שלא תהיה צמודה מדי, שלא תהיה רופפת מדי. אחרי שיש לך כבר אחת כזאת, כן אפשר לשדרג עם משהו קצת יותר מעניין, עם צווארון יותר מעניין, עם שרבולים יותר מעניינים. אבל אם זו המכופתרת הראשונה שלך, תקני משהו קלאסי שישב עלייך יפה. לדוגמה, אני את המכופתרת שעליי קניתי, אם אני לא טועה, ב-60 שקלים בסייל בזרה, וזו המכופתרת הכי יפה שיש. יש לה גזרה מושלמת, וזו בדיוק ההוכחה שלי שלא צריך להוציא הרבה כסף כדי שהפריט יהיה איכותי. פשוט צריך לחכות לסיילים ולבוא ממוקדות, לדעת מה חסר לך בארון ומה את מחפשת עכשיו לקנות. אל תשכחו שגם בסגנון מינימליסטי עובדים הרבה על שכבות, אז מאוד יפה לשלב את החולצה הלבנה עם שריג מעל דברים כאלה. הפריט הבא גם דיברתי עליו לא מעט, וזה טישרט לבנה. טישרט שצריכה להיות איכותית ולשבת טוב, לא טישרט שמתכמתת בבטן וברגע שאת שמה ג'קט זה לא נראה טוב, אלא טישרט איכותית, שווה להשקיע שיהיו לך כמה כאלה בארון, כי זה פשוט יתאים עם כל דבר שאני הולכת להגיד פה עכשיו, וזה לוק כל כך לא מתאמץ ומדויק. אני אישית מעדיפה חולצה שהיא טיפה אוברסייז, שהיא סגורה פה למעלה ולא פתוחה. אני יותר אוהבת את הגזרה הזו, אבל כמובן שכל אחת צריכה ללכת לפי הטעם שלה. הפריט הבא זה ג'ינס בצבע תכלת כזה, ניטרלי, והכי חשוב שהוא יישב עלייך מושלם, שהוא יישב יפה. אני מאוד אוהבת גזרה גבוהה, וג'ינס שהוא בגזרת מאם או גזרה ישרה, לא סקיני, אבל אם את מעדיפה סקיני וזה מה שמחמיא לך, זה מה שהכי חשוב. ואז באמת אפשר לשלב אותו במלא לוקים. לא הייתי הולכת על ג'ינסים קרעים ודברים כאלה, באמת משהו קלאסי שיתאים לך לכל לוק. ופריט הבא זה מכנס לבן, מכנס שהוא טיפה רופף, בגלל שאנחנו לא הולכות לקנות עכשיו מלא צבעים, אז המכנס הלבן זה משהו שהוא טיפה יותר מיוחד מסתם ג'ינס. אפילו אם את רוצה ללכת על לוק פשוט, במקום לשים מכנס שחור וחולצה לבנה, אז אפשר להפוך את זה ולשים מכנס לבן וחולצה שחורה, וזה ישר נראה הרבה יותר מעניין. להוסיף איזושהי שרשרת, עגילים, ואת נראית פצצה. עוד מכנס שהייתי קונה כדי שגם יהיה לי איך לשחק עם הבגדים, זה מכנס אור. מכנס אור זה באמת משהו קלאסי, אבל
הוא מוסיף איזשהו עניין באוטפיט. אני מאוד אוהבת שילומים של בדים, לדוגמה מכנס אור עם שריג, זה מושלם ביחד, לשים מתחת אפילו מכופתרת לבנה, זה שילוב ממש ממש יפה. וכמו שאמרתי, זה טיפה יותר מיוחד בגלל שאין לנו את כל הצבעים בארון. כן, הייתי הולכת שוב על גזרה גבוהה, על משהו שהוא לא צמוד מדי, לא רופף מדי, וגזרה יותר ישרה. ועוד מכנסיים שהם חובה בעיניי, זה מכנס אלגנט, שוב בצורה טיפה רופפת. הייתי הולכת על כמה צבעים, גם שחור, גם קאמל, גם אפור, כי זה בעצם הבסיס להרבה מאוד לוקים. בדיוק הזמנתי את המכנס הזה פה מאסוס, שאמור להגיע בימים הקרובים, ואני ממש מקווה שהוא יישב עליי כמו שאני רוצה. אני לדוגמה אוהבת מכנסיים 7 שמיניות, ואז זה ככה טיפה יותר מעניין, אבל באמת כל אחת לפי הגזרה שלה. הכי חשוב שזה יחמיא לך ושתרגישי בנוח עם זה. הפריט הבא זה בלייזר, אני הייתי הולכת על צבע בז' קודם כל, ואחרי זה גם על צבע שחור. האמת שזה משהו שאין לי בארון, יש לי בלייזר בצבע בז' עם טיפה משבצות, שמת הוא גם מתאים להרבה מאוד אאוטפיטים בסגנון המינימליסטי, וגם אותו קניתי בסל בזארה באיזה 170 שקלים, וזה בלייזר איכותי וטוב. אני עכשיו מצטערת שלא קניתי גם בצבע בז', כי היו גם במחירים ממש נגישים, משהו כמו 200-250 שקלים, ששוב, זה בגד שישמש אותנו תקופה ארוכה, אל תשכחו את זה. מבחינת גזרה, כן, הייתי הולכת על משהו שהוא טיפה אוברסייז, עם קריות ככה, משהו שיושב יפה, אלגנטי, ובאמת אפשר לשחק עם זה בהרבה מאוד לוקים. מה גם שאפשר לקנות את הבלייזר כחלק מחליפה, ואז בעצם יש לנו גם את המכנסיים מהפריט חובה הקודם, וגם את הבלייזר מהפריט חובה שאני מדברת עליו עכשיו. אפשר לשלב את זה גם ביחד, שזה נראה מדהים, חליפה קלאסית בצבע בסיס, עם איזשהו אקססוריז שככה מקפיץ את כל הלוק, ואפשר לשים את זה גם בנפרד, וזה משמש בעצם למלא מלא מלא אאוטפיטים. נעבור לסריגים, אני באמת חושבת שצריך סריגים קלאסיים איכותיים, ואני הייתי הולכת על כל הצבעי בסיס, גם אפור, גם בז', גם שחור. כמובן שאני כרגע יותר מדברת על הארון לסתיו חורף, כי זו העונה שככה מתקרבת אלינו, אז באמת חשוב שהסריג יהיה איכותי, שלא יהיה לו את העיגולים האלה אחרי כמה כביסות. אני הייתי הולכת על גזרת אוברסייז, כי ככה בעצם אפשר לשחק עם שכבות ולשים מתחת איזושהי חולצה שתבצבץ, כמו החולצה המכופתרת שדיברתי עליה, וזה כל היופי בסגנון הזה לדעתי, כל המשחק עם השכבות והצבעים. אם יש לך כבר את הסריגי בסיס, אז לגמרי אפשר להוסיף סריגים גם שהם קצת יותר מעניינים, גם בגוונים האלה, אבל אולי עם גזרה טיפה שונה, עם צווארו, עם שרבולים טיפה נפוחים, זה לגמרי ישתלב בארון שלך כל עוד זה בצבעים הנכונים. ונעבור למעילים. קודם כל, אם את צריכה לבחור מעיל אחד, הייתי הולכת על מעיל קאמל או מעיל אפור אוברסייז, תלוי בפלט הצבעים שלך, מה שאת יותר מתחברת אליה. אני אישית יותר אוהבת קאמל. חשוב שהמעיל כן יהיה גדול, שאפשר לשים מתחת שריג ולהרגיש בנוח לשים מעל. שימו לב כשאתן מודדות את המעיל שהוא כאילו נשפח על הגוף, שנוח לכן איתו, ושהוא מגיע אחרי הברכיים. אני מבטיחה לכן שזה מעיל שלא יצא מהאופנה. אתן יכולות בראש שקט להשקיע בו כסף ולא לדאוג כמה שנים טובות קדימה עד שפשוט יימאס לכן מהמעיל הזה. לי אישית, אני לא חושבת שיימאס, אבל באמת שזאת קנייה סופר משתלמת. אני קניתי את המעיל קאמל שלי בשנה שעברה מזרה. הוא היה בסייל והוא עלה 369 אם אני לא טועה, שזה אחלה מחיר למעיל. אל תשכחו, זה מעיל איכותי שישמש אותי שנים קדימה. אל תפחדו להשקיע במעיל, אבל אתן לגמרי יכולות לחכות שיהיה איזשהו מבצע כמו שאני חיכית. המחיר ההתחלתי שלו היה באזור ה-500-600, וככה לקראת אמצע עונת החורף קניתי את המעיל הזה, שהשנה אני הולכת לחרוש עליו. ואם כבר יש לכם באמת מעיל אוברסייז בקאמל או באפור, אפשר את הצבע השני לקנות קצת יותר מחויית, זה גם משהו שמאוד ישתלב לכם טוב בארון. ונעבור למעיל הבא, מעיל טראנץ'. אני חושבת שמאז שאני זוכרת את עצמי, זה מעיל שלא יוצא מהאופנה, ואני התחדשתי באחד כזה ממש לאחרונה. האמת שהיה לי מעיל טראנץ' מלפני 4 שנים, אבל מעיל קצר, ושתבינו, זה עדיין רלוונטי. אני זוכרת שקניתי אותו איך שחזרתי מברלין, נכנסתי לזרה בארץ וראיתי אותו בסייל ב-200 שקלים, ואמרתי וואו, אני חייבת את המעיל הזה, וקניתי אותו. אבל אם הייתי צריכה לבחור בין מעיל קצר למעיל ארוך, הייתי קודם כל קונה את המעיל הארוך. את הטראנץ' הארוך שלי קניתי ממש לפני חודש וחצי בערך, לפני הסגר, בזרה, ב-119 שקלים. אני מצאתי את המעיל הזה ב-70% הנחה, לפני שבכלל התחילה עונת החורף. אתן מבינות כמה אתן יכולות לחסוך ועדיין להתלבש הכי בסטייל והכי איכותי שיש? אני הייתי באלם, המחיר ההתחלתי שלו היה 480 וישר חטפתי אותו, והיה עוד אחד טיפה יותר קצר בצבע שמנת, גם ב-119 שקלים, ואני עד עכשיו מצטערת שלא לקחתי אותו, התלבטתי בין שניהם,
הלכתי על הקלאסי יותר, אבל לגמרי הייתי צריכה לקחת גם את השני, זה מחיר מציאה. כמובן אחרי יומיים כשחזרתי לזרה, כי אמרתי אני אבדוק אם עדיין נשאר, לא היה, וזה לא מפתיע אותי כי זה ממש מציאה. ומעיל אחרון שכן הייתי ממליצה עליו, זה גם מעיל שכנראה לא יצא מהאופנה, וזה מעיל אור. למען האמת שקודם כל הייתי קונה את שני המעילים שדיברתי עליהם מקודם, ואז הייתי הולכת על המעיל אור. אז גם פה אל תפחדו להשקיע, זה ישמש אתכן שנים קדימה. יש לי מעיל אור אחד שהוא קצת יותר עופף, מלפני משהו כמו 4 שנים מזרה, ועוד מעיל אור מחויד של טרי מוגלר, וזה לגמרי משהו שמשמש אותי במיוחד בעונות מעבר. מעיל אור זה משהו שתמיד יכולה לזרוק ככה על הכתפיים כשקריר, וזה מתאים להכל, לשמלות, לאלגנט, למכנסיים, לחלציות, לא משנה מה את לובשת, מעיל אור רוב הסיכויים יתאים שם. אז זה ככה גם משהו שאני ממש ממליצה שיהיה לך בארון. וזהו להיום, זה הפריטי חובה שככה אני ממליצה בארון מינימליסטי. כמובן שאני לומדת ביחד איתכן, זה ככה מה שאני חוויתי בחודשים האחרונים, מאז שגיבשתי איזושהי דעה לגבי איך אני רוצה שהארון שלי ייראה. זה כל כך כיף שכמעט כל בגד מתאים לך בארון עם הבגד אחר, ואת לא צריכה לשבור את הראש מה ללבוש, מה מתאים ממה, כי הכל מתאים ביחד, זה סגנון מדויק. ואל תשכחו שהכל אפשר להקפיץ עם אקססוריז, לדוגמה אפילו עכשיו אני עם מגילי חישוק אבים שככה נותנים נוכחות, עם שרשרת זהב, עם אודם אדום, וזה ללא ספק חלק מהלוק. אם אני עכשיו לובשת את הלבנה המכופתרת הזו עם ג'ינס מאם שהמלצתי לכן פה, ופשוט מקפיצה את הלוק הזה עם איזשהו תיק ירוק מגניב או תיק בורדו שככה יתאימו לכל הלוקים, כי הצבעים שלנו הם ניטרלים בארון, אז תיקים בצבעים מיוחדים זה משהו שיתאים לך להכל. את לא צריכה לחשוב פעמיים האם זה יתאים לי למה שיש לי בארון או לא, כי את לא תשימי כנראה חולצה צהובה או חולצה אדומה. את תלבשי משהו מהצבעי בסיס, מהפלטה שאת מתמקדת בה. זהו, אני ממש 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 מקווה שנהנתן מהסרטון, שאולי ככה למדתן משהו, או שהבאתי לכן איזשהו רעיון, ואני ממש ממש אשמח לשמוע אם התחברתן לסוג הזה של הסרטונים, אם בא לכן עוד סרטונים על אופנה ועל דברים שאני מתנסה איתם בעצמי. תספרו לי אתן אם אתן אוהבות את הסגנון המינימליסטי, והאם אתן חושבות אולי לאמץ אותו, או שכבר אימצתן אותו, ואיזה פלטת צבעים ככה היא אהובה עליכן. תיאורים במקרה יש פה מישהי חדשה, זה הזמן להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לא לפספס שום סרטון. אל תשכחו להשאיר לייק ותגובה, אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי ביי.